יש לנו היום את הזכות, את הכבוד, את השמחה שהרמטכ"ל לשעבר, איש רב פעלים בכל התחומים, אביב כוכבי, לקח מזמנו היקר ובא לראות את הכפר. ואני רואה על הפנים של הילדים שרואים אותו איזה הרגשה נפלאה יש להם, איזה עוצמה הוא נותן להם בעצם שהוא בא לראות אותם. ורצינו לשמוע מה ההתרשמות שלך במקום. ניסיון שלי בצבא, כבוד הרב, שאנחנו יכולים לקחת אנשים מכל המינים ומכל הסוגים וללמד אותם בעצמם, על עצמם, את מה שהם לא יודעים. איזה כוח יש להם, איזה עוצמה יש להם, איזה יכולות יש להם, ולאן הם יכולים להגיע. אני נתתי לפני שנתיים מצטיין למפקד סיירת, שעד גיל 18 כבר היה 4 פעמים בכלא. הוא קיבל ממני מצטיין. לא רק שהוא מפקד סיירת, הוא גם מצטיין. יש לנו מפקדי בסיסים כאלה, יש לנו מ"פים כאלה, יש לנו טייסים כאלה, יש לנו הכל. יש לנו אנשי מודיעין, גברים ונשים. הניסיון מלמד אותנו לאורך ההיסטוריה בכלל, ובצבא בפרט, זה רק עניין של ליצור תחושת ביטחון עצמי ומסוגלות, ומהביקור הקצר הזה, זה ברור לגמרי, זה מה שאתם עושים פה. זה רואים פה על הסיסמה, שהיא לא סיסמה, היא תוכן אמיתי. ואני רואה את האנשים האלה, אני רואה איך הם כבר זקופים ואיך הם כבר מאמינים בעצמם, רק מהביקור הקצר הזה. זה בעיניי מרשים בצורה בלתי רגילה. זה בעיניי פעילות אנושית מהמדרגה הכי גבוהה שיש. זה עושה טוב לאנשים עצמם, זה מרים ומעצים אותם, זה עושה טוב למשפחות שלהם, זה עושה טוב לחברה בישראל, זה עושה טוב למדינת ישראל. ואני יכול להגיד לך שיש לפחות אולי רק דבר אחד שאני עושה יותר טוב מכם ויותר טוב ממך, וזה בלהצדיע לכם.